אז מה קורה דרקונים? כאן דרגון, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש. אוקיי, כמו שהבטחתי לכם בסרטון הקודם, זה הפרק שיצא היום, זה מהסדרה של דרגון לג'נדס פרק 3. להחכים ידע, חברים, להחכים ידע. אוקיי, אז בקיצור, נאמר לכם שיש סרטון פתיחת חבילות מחר או היום. מי ששם לב, הצלחתי להשיג בסביבות 1,000 קריסטלים מהסרטון הקודם. חרשתי את החיים שלי על איבנטים, על סטורי, על איבנטים של סטורי. אוקיי, זה בסוף יצא השקעה. סבבה, אז בואו אני אראה לכם מה החבילות שלנו להיום. בואו נבדוק. אוקיי, בואו נתחיל מזה שאנחנו פותחים את זה. זה החבילה הראשונה. אחרי זה נפתח את זה, שתי חבילות של זה, שיש שם דווקא דמות, נראה לי פה או פה, יש סופר סייע בלו קיוקן גוקו, שזה באמת מישהו שאני נורא רוצה. וגם מפה בא לי נורא את זמאסו, כי אני יודע שזמאסו יכול לצאת פה. בוא נבדוק שנייה. גוקו, גם את גוקו הייתי שמח לקבל דווקא. גוג'יטה ממש לא, וג'יטה גם לא. סופר סייע 4 למה לא? אותו דבר גוקו וג'יטה. ברדוק אני לא כזה אוהב אותו. גוקו רוז יש לי. לא כזה בא לי. הנה זה פה. אני נורא אשמח לקבל את גוקו קיוקן, כי זה דמות כל כך חזקה. לדעתי לפחות. אותו לא כזה אהבתי, הוא חלש. אוקיי. אז אפשר להוציא פה את זמאסו, יצא לי זמאסו, אבל ספציפית עכשיו לא. אוקיי, אז שתי אלה. את החבילה הראשונה, כאן או חבילה אחת של גון פיוטר, ואנדרואיד 21. מי שהכי בא לי להשיג שם, את גון פיוטר, אני לא יודעת כמה הוא טוב, כנ"ל אנדרואיד 21. בא לי נורא את וגיטו. אני מנסה להשיג אותו כבר הרבה זמן, ואני פשוט לא מצליח. אז אני נורא מקווה להשיג אותו. פיקולו, גם אני אשמח אחר תוספת. סופר וג'יטו, דווקא במשתמש הזה אין לי. גון סופר סייע 2 לג'נדרי פיניש גם. כל לג'נדרי פיניש מתקבל בברכה. אנדרואיד 21 עיוור. אין בעיה, דמות חדשה, נראית אחלה. סל הזה הוא בסדר, אבל אני לא נגיד במשתמש שלי, אני לא משתמש פה. גוקו בלק נורא, אני אשמח נורא לקבל אותו. הוא טוב דווקא. גם סופר סייע ריינג' טראנקס, גם נורא אשמח לקבל. הוא חזק. וזמאסו, אני כל כך רוצה לקבל אותו. באמת שאני כל כך רוצה לקבל אותו, באמת. אוקיי. ואם לא יהיה לי מספיק לשתי חבילות, כי אין לי 1,500, יש לי 1,300, אז נפתח, אגב, אולי יצא לנו פה את זה. הברולי וגוג'יטה לא ישתתפו בסרטון, אז אני אפתח חבילה כזאת. ויאללה, בואו נתחיל. כפי שאמרתי, אנחנו מתחילים מזה. אגב, לא הראיתי מה אפשר להוציא מפה. גם אני לא כל כך יודע. בואו נבדוק. לא, אני יכול להישבע שלא הראיתי. כן הראיתי פה? יש מצב זה אותו דבר? כן, זה אותו דבר. טוב, אז הדמויות שאני רוצה לקבל, הדמויות שאני רוצה לקבל זה בג'יטו בלו, זמאסו, ריינג' טראנקס, גוקו בלק הרגיל, גון פיוטר ואנדרואיד 21 גוד. זה הדמויות שאני מקווה לקבל, ונורא רוצה. בוא נתחיל עם החבילה הראשונה. אוקיי, יאללה. 3 פודים נאמית רגילה. סופר סייע. באמת שאם אני משיג פרולי אנימיישן, אני יודע, רוב הסיכויים שזה יהיה וג'יטו, ואז אני נורא אשמח, כי במשתמש שלי אני את וג'יטו, אז פה זה יהיה תוספת מעולה. אוקיי, יאללה, בוא נבדוק. סופר סייע 3 גוקו? איי. טוב, פיקו זה הסיכוי היחיד. וג'יטה. נאפה. ג'וניור הוא הירו? חשבתי שהוא איזה 20. אוי לא, זה לא נראה טוב, זה ממש לא נראה טוב. אוי, ג'יאקו, באמת, אקסטרים אחד ועל כל השאר, אני עושה סקיפ, בוא נבדוק, כן, אקסטרים אחד בכל הירו,
תסביר למה האקסטרים חייב להיות גרוע. אוקיי, יואו, כמה. יאללה, סבבה, עכשיו בוא נעבור לחבילה השנייה הזאתי. יש לנו פעמיים לפתוח. יאללה, בוא נקווה למשהו טוב. תזכרו, אני נורא, מהחבילה הזאת, השניים שאני רוצה זה... וואי, זה טוב. אני רוצה נורא לקבל מהחבילה הזאת גוקו, סופר סאייה, בלו, קיוקן, אני לרגע שכחתי את השם, וזמאסו, אני נורא רוצה לקבל אותם. טוב, ניצחון קליל של גוקו. יאללה, בבקשה, כולם לשדר מזל. אוקיי, ג'אקו. אקסטרים חדש. אקסטרים בירוס. אחלה. אקסטרים חזק. אוקיי. רגע, אני לא בטוח אם זה קיוקן. לא, זה לא קיוקן. אבל יש סופר סאייה בלו. באמת, במשתמש שלי, פעם ראשונה שיצא לי מישהו שהוא כאילו סופר סאייה בלו, גל וזה, זה היה אחרי חודש של משחק. בויאק. פן. טוב, אחלה אקסטרים, אחלה ספארקינג לדעתי, מה? אין יותר מדי מה להגיד. חבילה בסדר, לא פלוס, לא מינוס. יאללה, בוא נעבור לחבילה הבאה. אני מקווה שיהיה לי מזל, יותר מזל בחבילה הזאת. יש לי 5 פודים. וג'יטה! יופי, זה ספארקינג מובטח. יאללה. בואו נתפלל למשהו טוב. יאללה, קדימה. הירו ראשון, פרוסט. הירו שני, עוד פרוסט. הירו שלישי, שרירן. הירו רביעי, ריקו. זה המגלבוע, זה פאור אביל. זה כאילו האפל. הירו חמישי, ג'אקו חדש. והנה הספארקינג. מה זה? אוקיי, אחלה. למרות שהפן לא עשה לי אותו. שמת לב שיצא לי 4 פרוסט בחבילה. את זה לא יצא לי דווקא. הספארקינג הזה לא יצא לי. של פריזה פול פאוור. אני מקווה שהוא אחלה. אוקיי, עכשיו בואו נעבור לחבילה האמיתית. יאללה, מוכנים? אני גם מקווה להשיג גם כרטיס ולספארקינג נמשך. זה מזל יותר טוב. כאילו, יש יותר חוזים. 3 פודים, נאמץ רגילה, בייספרום. אוקיי. 100. 3, 2, 1, ושיגור! בבקשה. סופר סאייה 3? לא. טוב, פייק אאוט. בוא נתפלל לפייק אאוט, כולם. אקסטרים. סופר ג'נמבה. זה פייק אאוט! יש! בבקשה! כולם! מי זה? לא! מה, זה נמקו? זה לא נמקו. איזה באסה. נוריד 20 ימקיה. וידל. טאי פאי. נייל. לא, איזה... זה לא נמקו אפילו, קצת באסה, אבל לא נורא. טוב, דקה אני חוזר. תקשיבו, אני ממש מצטער. הייתה הפרעה בלתי צפויה, אוקיי, אבל לא משנה, בוא נמשיך. טוב, אז החבילה היא ב-1000, ולי יש רק 800, אז אנחנו נפתח, וגם לא קיבלנו כרטיס, לצערי. טוב, סליחה, אני שנייה חוזר לכם. טוב, אז שוב, ממש סליחה, פשוט אחותי קצת הרבה יותר ממעצבנת. טוב, אז בואו נמשיך. אז במקום החבילה הזאת, אנחנו נפתח את זאתי, שזו גם חבילה די טובה. לקרוא לו לג'נדרי פיניש, שאני מאוד אשמח לקבל אותו. גוקו הזה לא יודע עד כמה הוא טוב,
זה לא, ממש לא בא לי. בייבי וג'יטה, נראה לי הוא בסדר. סופר ג'נמבה, יאללה, אין בעיה. סופר בייבי 2 הוא סבבה דווקא. קידבור, כמובן שיש לי, אתם ראיתם את זה בעצמכם. סופר בו אף פעם לא היה לי, שזה דווקא תהיה אחלה תוספת. מקינג בו, בסדר. פיקולו דיימאו, גם טוב. בקיצור, רק היחיד שמעניין אותי פה איכשהו זה פיקולו. אולי גם גוקו וקידבו נשמח לקבל אליו כוכב. אוקיי, אז יאללה. 5 פודים, נאמק רגילה. זה לא משנה כאילו עולם, נרגעתי, נתפסתי על גרסת בטא של נאמק רגילה. למה זה לא יכול לתת לי קצת מזל? פתח סטוסאיה, סבבה? סליחה. טוב, ושוב סליחה, יש לי הפרעות לא צפויות. אבל אין משהו חדש, יצא לי את סל שנורא לא רציתי לקבל אותו. ושתי הירו שהם קרירין וטורלס. ועכשיו זה חוויה של 500, שנשאר לי 500, שזה ממש טוב. וזה הכל, זה אקסטרים ומעלה. יש לנו סיכוי מאוד טוב לספארקי, ואפילו ללגנדרי פיניש פיקולו. שזה היחיד שאני באמת רוצה לקבל מהחבילה הזאת. או, סוף סוף שמעו תפילותיי והחליפו לה, וגם יצא את וג'יטה, אז ספארקי נפתח. אוקיי, יורד את פריזה. סבבה, אקסטרים ראשון. פרפקט פרום סל, זה אחלה. אקסטרים שני, אנדרואיד 20. הנה הספארקינג. יש! יש! יצא לי את פיקולו! יש! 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 אלוהים שמע את תפילותיי ונתן לי את מי שהכי רציתי בחבילה הזאת, וזה הדבר היחיד עם המזל שהיה לי פה. יש! יאללה, עוד אקסטרים פרוסט. עוד אקסטרים. יש! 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 העוזר של קולר. יש, אבל לא אכפת לי. יש, סוף סוף. לג'נדרי פיניש ראשון שיש לי במשתמש הזה. ראשון. כמובן שאני שדרג אותו ל-5000 ועשה לו זינקי 7 שאני אוכל. אוקיי, אז בוא נסיים. סליחה, אני אסגיר. אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם בסרטון ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.